והפעם בבום הקרטון, מהדורת אמריקה מיוחדת, איפה המצ'טה שלי? סטרים דק. עכשיו, מי שלא מכיר את זה, אלגטו זו חברה שמייצרת כל מיני אביזרים לשידור. שידור כאילו ביתי, לא, אתה יודע, עם ברודקאסט. סטרים דק זה מכשיר שמאפשר לסטרימר, שזה מה שאני עושה, ואני גם עושה את הגיימינג קצת בידי פעם, אבל יש לי את הפודקאסט שאני עושה כל מוצאי שבת, ויש את השידור החי, עם השאלות ותשובות שאנחנו עושים, וכל פעם אתה תרצה להעלות איזשהו משהו, איזשהו תוכן, ולאו דווקא קיצורי מקשים זה דבר נוח לעשות, במיוחד אם אתה משחק, במיוחד לגיימינג. אז הסטרים דק הוא מכשיר שמתחבר ישירות אל PC, וכל כפתור כזה הוא מסך LCD, ואז אני יכול לתכנת כל אחד ואחד מהם לעשות איזושהי פונקציה מסוימת, למשל, לעבור בין המצלמה לבין המסך המשני, או למשל, להריץ איזושהי תשובה מוכנה מראש בצ'אט, כי אם אתם עוקבים קצת על סטרימר של גיימינג, אתם יודעים, נגיד הורים לתרומות, הורים תודה לזה, ברוכים הבאים לזה, ויש כל מיני שטיקים. אז המכשיר הזה מאפשר לכם לתכנת הכל מראש. עכשיו, זה לא נגמר רק בעניין של הסטרימינג, אלא גם בקטע של של workflow רגיל. אז אני עכשיו עורך וידאו, ואני תמיד ניגש לכמה תיקיות ספציפיות. אני יכול לתכנת את הכפתורים האלה שיפתחו ספציפית. את התיקיות האלה שאני כל הזמן הולך אליהם, אני צריך לפתוח את הקומפיוטר, ואומנם יש לי לינק שם, אבל אתם יודעים, עדיין, זה הרבה יותר נוח כשיש ככה, וזה נפתח. בואו ננסה לחבר את זה רגע ללפטופ, נראה אם זה עובד. הקטע הנחמד, שזה מגיע לא רק המכשיר עצמו, אלא גם יש לו סטנד. הסטנד הזה, זה מגיע עם סטנד, עם הסטנד אפשר לשנות, הנה, כבר נדלק, אתה רואה את זה נחמד? עם הסטנד אפשר לשנות את הזווית שבה המכשיר נשען. אוקיי, זאת התוכנה. תוכנה מאוד פשוטה. יש פה כפתור. אתה לוחץ על וולקאם, מביא אתכם. רואים את התצוגת LCD הזאת פה? עכשיו בואו ננסה לתכנת. ממש נחמד רואים. תראו איזה מגניב. עשיתי פה אייקון של וייזבאי. עכשיו תראו מה קורה כשאני לוחץ עליו. פותח את וייזבאי. ואת האייקון הזה אפשר ליצור מכל דבר, זאת אומרת, כל תמונה יכולה להיות, כי אני סתם לקחתי את הלוגו שלנו בסמדי. איזה נחמד זה? אז זה אלגטו סטרים דק, מעכשיו אני אשתמש בו בכל השידורים החיים שאני עושה, ומגניב, נראה לי נעשה לב סקירה בהמשך, אני אלמד להשתמש בו, כי הקטע הרי תורים יש פה 15 כפתורים, ואז אפשר לעשות תיקיות, ובתוך התיקיות האלה לשים עוד כפתורים, ואז בתוך התיקיות לשים עוד תיקיות, ואפשר להגיע לכמות כאילו אינסופית של כפתורים, שזה מדהים, כי אתה יכול פשוט לעשות תיקייה פר תוכנה שאתה עובד איתה, אז להגיע לרמת התאמה אישית לא רק מלאה, אלא גם מקיפה. עכשיו, יש פה תמיכה גם ב-OBS וגם ב-Streamlabs OBS, זו גרסה של חברת Streamlabs, אגב, ישראלית, לא ידעתי את זה, שזה פשוט נותן לכם לעשות סטרימינג לגיימינג, כל מיני כלים ואופציות נחמדות. אז לעוד סקירות חדשות והשעות בארץ העולם, סאבסקרייב, כאן למטה.